VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל. הנה זה בא. ליאור נרקיס מתוך האלבום החדש, בחדרי. בחדרי, מילים ולחן של גילי זכאי המוכשר. וגם את העיבוד הזה עשה יעקב למאי. אבל קל אני עם תומר אוחנה, שמנגן וגם שר. בחדרי, לבדי, מסתובב לא מוצא אותי, מחפש להבין מה קרה שאת לא לידי. הייתי איתי בעצב ובצחוק, ליטפת אותי, עכשיו אני רחוק אך בתוכי משתולל געגוע אלייך, אל שפתייך, אל יופייך המשגע. אין שקט בחיי, אני הולך ומשתגע. חזרי, תגידי שאת אוהבת, אז אשכח שהייתי לבד. בלי ידייך, בלי שפתייך, בלי יופייך המשגע. אין שקט בחיי, אני הולך ומשתגע. חזרי, תגידי שאת אוהבת, ולא אהיה יותר לבד. בחדרי, בליבי, בדמי, תזרמיתי, כל סיכון, כל כיוון, שאת לידי לא מפחיד אותי. הייתי איתי בעצב ובצחוק, דפת אותי, עכשיו אני רחוק, אך בתוכי משתולל געגוע אלייך, אל שפתייך, אל יופייך המשגע. אין שקט בחיי, אני הולך ומשתגע. חזרי, תגידי שאת אוהבת, אז אשכח שהייתי לבד. בלי ידייך, בלי שפתייך, בלי יופייך המשגע. אין שקט בחיי, אני הולך ומשתגע. חזרי, תגידי שאת אוהבת, ולא אהיה יותר לבד. זהו? אלייך, אל שפתייך, אל יופייך המשגע. אין שקט בחיי, אני הולך ומשתגע. חזרי, תגידי שאת אוהבת, אז אשכח שהייתי לבד. בלי ידייך, בלי שפתייך, בלי יופייך המשגע. אין שקט בחיי, אני הולך ומשתגע. חזרי, תגידי שאת אוהבת, ולא אהיה יותר לבד. תנו לו מחיאות כפיים, ליאור נרקיס! בלי ידייך, בלי שפתייך, בלי יופייך המשגע. אתה יודע מה חסר לי כאילו שאתה פה? אתה רואה, הבאת לי אנרגיות לעמוד עכשיו. אני אשדר בעמידה עכשיו. זהו, קמת פתאום? כן, קמתי פתאום. אני מבין שזה עשה לך את זה. אתה יודע, אני רואה אותך, אני רואה את האטרף, אתם לא מבינים, ראיתם את ליאור בחתונה פעם? ראיתם את ליאור בהופעה פעם? לא, אין דברים כאלה, אתה יודע, זה כאילו, אין במה, הוא שובר במה, הוא הורס רמקולים, הוא כאילו, תגיד, נתי, חברת הגברה שלך, כמה פעמים מחליף ממברנות בתוך רמקולים? מחליף הכל, כל הופעה הוא מחליף. אני כבר רואה אותו כל, אתה יודע, כל שבוע עם סט חדש. גם מצילות, יש לי זה. פטיש לשבור למתופף שלי את המצילות. אה, באמת? כן. טוב, זה קטע. יש לנו תמונות של 200 מצילות שבורות בערך. טוב, תשמע, ליאור, מדהים פה. באמת, אנחנו נהנים ממך לחלוטין. ביום חמישי אתה בקיסריה, אני רוצה לפתוח מיד עוד הזדמנות לעוד מאזינים, אבל תכף נגיד לך, אנחנו עושים את זה. בינתיים בפייסבוק תשלימו, אם תרצי, 3 נקודות. ההמשך הכי מגניב, לוקח מאיתנו כרטיס זוגי גם הוא לקיסריה, בסדר? היידה. 100 FM, רדיו פלוס.